טן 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 טן, איזה כיף היום. עכשיו אני מראה לכם איך מעבירים את השעון משעון קיץ לשעון חורף. מזיזים באופן פשוט ומכני את המחוגים אחורנית מהשעה 3 לשעה 2, ובזה מסתיים כל הסיפור. עוברים שעון שעון בכל הבית וזהו, במקום השעה 3 מעבירים לשעה 2, זהו סוף הסיפור. תודה רבה, שלום ולהתראות בשעון חורף. That's all. Thank you very much.